אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. אני רוצה להזכיר לכם איפה אנחנו נמצאים. בינה נולמן, בטכניון. דיברנו על נגזרת, מה זה להיות פונקציה גזירה. הגדרנו את זה בצורה מדויקת, בעזרת גבול, חישבנו קצת דוגמאות לפי ההגדרה, ואחרי זה ניסחנו קצת כללי גזירה. כלומר, איך גוזרים מכפלה, איך גוזרים מנה, איך גוזרים סכום כמובן. ומה שעוד לא דיברנו זה איך גוזרים הרכבה, זה נקרא כלל השרשרת, וזה מה שאני רוצה לעשות עכשיו. אז הנה הניסוח, אז נקרא לזה משפט. אם F גזירה ב-X0, ועכשיו אני רוצה עוד פונקציה ואני רוצה להרכיב אותה. אז כמובן שאני צריך להניח שגם היא גזירה, אבל איפה? אני רוצה לעשות G של F של, נכון, ב-F של X0, יפה. אז אם F גזירה ב-X0, ו-G גזירה ב-F של X0, אז אני יכול לגזור את ההרכבה, G מורכבת על F, זאת ההרכבה, איפה אני יכול לגזור אותה, באיזה נקודה? X0, נכון, ב-X0, וזה שווה ביטוי שאם עוד לא ראיתם את זה בחיים, זה נראה במבט ראשון טיפה מסורבל, אבל זה לא נורא, תכף נעשה דוגמאות וגם נסביר מאיפה זה בא, זה לגזור את G ב-F של X0, כפול לגזור את F ב-X0. לגזור את G כפול לגזור את F, כל אחת איפה שהיא מוגדרת, איפה שזה מתקמפל, איפה שזה עושה שכל, אוקיי? בואו נעשה טיפה דוגמאות לפני כל מילה נוספת, כדי לראות מה אומר מה שכתוב פה. אז נגיד למשל שאני לוקח את הרכבה סינוס של X בריבוע. אז זאת הרכבה, ואני רוצה לגזור אותה. אני שם לזה טאג. אני אקפיד היום, אם אני אזכור, לעשות את התגים של הנגזרת קצת אלכסוניים, כי הולך להיות לנו גם מינוס אחד עוד מעט הרבה כאלה, ואז יהיה נורא מבלבל. אז תנסו לעשות את התגים אלכסוניים קצת. אז מה הנגזרת של זה? אז מה כתוב פה? תיקח את הפונקציה החיצונית, G, תגזור אותה. מה הנגזרת של סינוס? קוסינוס. אבל איפה? איפה זה? לא קוסינוס X, אלא קוסינוס שלה בתוכו, של X בריבוע. כפול הנגזרת של הפונקציה הפנימית, ואגב, קוראים לזה הנגזרת הפנימית, ככה קוראים לזה החבר'ה. אז זה נקרא הנגזרת הפנימית. ככה זה נקרא הרכיב הזה. אז קוסינוס של X בריבוע, כפול, מה זה הנגזרת הפנימית פה? 2X. אוקיי? קוסינוס של X בריבוע, כל זה כפול 2X. בסדר? ברור מה אומר כלל השרשרת. אם אני רוצה לגזור נגיד את סינוס X בריבוע, זה הרכבה של אותן שתי פונקציות רק בסדר ההפוך. אני קודם עושה סינוס ומה שיצא מעלה בריבוע, נכון? אז איך אני גוזר את זה? טאג. אז קודם כל אני גוזר את הפונקציה החיצונית. הפונקציה החיצונית זה בלופ בריבוע, נכון? הנגזרת של בלופ בריבוע זה מה? 2 בלופ. נכון, אז זה פעמיים סינוס X, זה הנגזרת החיצונית, כפול הנגזרת הפנימית. הפונקציה הפנימית פה זה סינוס, מה הנגזרת שלה? קוסינוס. האם ברור? האם עכשיו אתם יודעים לקרוא מה כתוב פה, שנראה קצת מפחיד, אוקיי? בואו נעשה עוד אחד, עוד איזה דוגמה, שיהיו בה נגיד הרכבה של 3 פונקציות, נראה שאנחנו באמת מרגישים בטוח. אז שורש של סינוס של E בחזקת X. אוקיי, אז פה יש הרכבה של 3 פונקציות, ולכינוח אני רוצה לגזור את זה. טאג. אז בלי מורה ובלי חשש, לפי הכלל. קודם אני לוקח את הפונקציה החיצונית, מה זה הפונקציה החיצונית? שורש. מה הנגזרת של שורש? חישבנו? 1 חלקי, פעמיים השורש, פעמיים השורש. שורש של מה? של כל הבתוכו. סינוס של E בחזקת X. כפול הנגזרת שלה בתוכו. אז הבתוכו הוא בעצמו הרכבה. מה הנגזרת שלו? אז הנגזרת של סינוס של E בגובה X, זה קוסינוס של E בגובה X, כפול הנגזרת הפנימית שלו.
אז זה משהו שעוד לא אמרנו, אנחנו נגיד עוד מעט, אנחנו נעזר בכלל השרשרת בשביל להגיד את זה, מה הנגזרת של E בגובה X? E בגובה X. בסדר? כולם הבינו כלל השרשרת? אוקיי, אז בואו נוכיח אותו. אני רוצה להוכיח את כלל השרשרת, ובשביל להוכיח אותו, יש כמה, יש יותר מדרך אחת לעשות את זה. אני בחרתי דרך מסוימת, ואת השנייה אני רוצה להשאיר לכם כתרגיל. אז תרגיל הוכיחו את כלל השרשרת לפי הגדרת הנגזרת בעזרת סדרות. מה הכוונה בעזרת סדרות? הגדרת הנגזרת היא הגדרת גבול, נכון? מה אני רוצה להוכיח? בואו נסתכל שוב על כלל השרשרת. אני רוצה להוכיח, אני רוצה להראות שלהרכבה, ג'י מורכבת א', יש נגזרת, ועל הדרך גם להגיד מה היא, נכון? אז אני צריך לחשב את הגבול שמגדיר את הנגזרת של ג'י מורכבת א', נכון? אז אני צריך לחשב, אני אכתוב את זה, אני צריך לחשב את הגבול של x, איך עשיתי את זה? אוקיי, נעשה עם x שואף ל-x 0, של g של f של x, פחות g של f של x 0, חלקי x פחות x 0. האם אתם מסכימים שזה הגבול שאני צריך לחשב? למה? למה? כי הגדרת הנגזרת, אני הולך, רשמתי פה תזכורת קטנה שתכף נשתמש בה, F גזירה בנקודה, אם קיים הגבול הזה, שאפשר לכתוב אותו ככה או ככה, ואנחנו נשתמש כל הזמן בשניהם, אז פה השתמשתי בזה, הגבול כש-X שואף ל-X0, של ערך הפונקציה ב-X, פחות ערך הפונקציה ב-X0, תזכרו, X פחות X0 זה הזזה קטנה, אני חושב על X ליד X0, רק שפה אני לא רוצה את F, אלא אני רוצה את G מורכבת א', זאת הפונקציה שאני רוצה לגזור. מסכימים? אז כולם רואים שהגבול שאני צריך לחשב זה הגבול X שואף ל-X0 של G מורכבת א' ב-X, פחות G מורכבת א' ב-X0, חלקי X פחות X0. מסכימים? אוקיי, אז זה הגבול שאני רוצה לחשב. עכשיו אני בחישוב גבול. שכחתי מהמילה נגזרת, אני רוצה לחשב גבול. איך אפשר למשל לחשב גבולות, או להראות שגבול שווה למשהו, אני יודע מה המשהו הזה אמור להיות. למשל, לפי סדרות, נכון? נגיד, תהי xn סדרה ששואפת ל-x0, אוקיי? ואז להגיד, אוקיי, ניקח, אז זה הגבול שצריך, נכון? וכלומר, לכל xn ששואפת ל-x0 ושונה מ-x0, מה הגבול שצריך לחשב? קודם כל, מה גר מתחת ללים? n שואף לאינסוף, נכון מאוד, של g מורכבת על f של xn פחות g מורכבת על f של x0 חלקי xn פחות x0. האם מסכימים? בסדר? אז זה הרעיון. זה השדרה, צריך פה לעבות. צריך פה פרטים. מסתבר שצריך לחלק לאיזה שני מקרים. אתם תראו את זה כשנסו לכתוב את זה. אבל זה הרעיון. את ההוכחה הזאת אני מבקש שתנסו לעשות לבד. זה אימון טוב. בסדר? וכמובן זה לא לחשב ולראות מה יוצא, אלא להראות שהגבול הזה יוצא בדיוק G. טאג ב-F של X0, כפול F טאג ב-X0. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים להראות. בסדר? האם ברור מה צריך לעשות? אוקיי. אני רוצה להוכיח את כלל השרשרת בדרך אחרת. אוקיי? אז זה התרגיל. אני רוצה להוכיח את כלל השרשרת בעזרת התנאי השקול לגזירות שהוכחנו פעם קודמת. אוקיי? בסוף ההרצאה הקודמת הוכחנו שלהיות גזירה, כלומר קיום הגבול הזה, כש-x שואף ל-x0 או כש-h שואף ל-0, שקול לאיזשהו תנאי שנראה קצת מוזר, אבל ראינו שזה בדיוק שורה של העברת אגפים כדי להראות ששני הדברים האלה שקולים.
קיום איזשהו מספר, A, זוכרים מה היה ה-A הזה? נכון, ה-A הזה לא היה סתם מספר, A היה בדיוק F tag ב-X0, נכון? זה גילינו בהוכחה, כך ש-F של X0 פלוס H פחות F של X0, כלומר, השינוי הקטן בערכי F, שמתקבל משינוי קטן בערכי X, שווה ל-A כפול השינוי, ועוד איזושהי פונקציה של השינוי כפול השינוי, כשהפונקציה הזאת שואפת לאפס. בסדר? זוכרים את זה? אז אני רוצה בזה להשתמש, בשביל להוכיח את כלל השרשרת. אז הנה הוכחת כלל השרשרת. אז אני אצטרך פה קצת סימונים. עכשיו, גם ההוכחה שנתתי כתרגיל וגם ההוכחה הזאת, הן לא הוכחות של שורה, אוקיי? צריך שם, יש שם טיפה בשר, לא דברים מתוחכמים, אני הולך פה להוכיח מההגדרה השקולה הזאת, לא לשלוף איזה שפן מפתיע מהכובע, אבל זה טיפה צריך לחבר דברים ולא להיבהל. אז מי שקצת נבהל וקצת מאבד אותי, לקרוא את זה אחרי זה שוב לאט ולראות שזה בסדר, אוקיי? אז קודם כל אני הולך לעשות קצת סימוני. אז קודם כל ל-F של X0, אני הולך לקרוא Y0. אז סימונים. סימונים. ל-F של X0 אני הולך לקרוא Y0. אני חושב על G כפונקציה ב-Y. אוקיי? F היא פונקציה ב-X, מוציאה Y, ה-G פועלת על ה-Y. נכון? זאת הרכבה. אז ל-Y0 אני הולך, ל-F של X0 אני הולך לקרוא Y0. משיקולי, אני הולך להשתמש במשהו שדומה לזה, או יותר נכון דומה לזה, אבל תזכרו, מה זה ה-H הקטן הזה? מה זה H פה או פה, אוקיי? זה השינוי הקטן ב-X, נכון? זה H, זה להזיז טיפה את X. X פחות X0 זה בדיוק H, מסכימים? זה גם נבע מהמוטיבציות שהיו לנו. אז לשינוי הקטן הזה אני רוצה לקרוא משהו שמאוד מקובל, והרבה פעמים אתם תראו שככה מגדירים, אני רוצה לקרוא דלטה X. דלטה X זה השינוי הקטן ב-X. אוקיי? וזה סימון מקובל. אוקיי? עכשיו, מה זה כשאני עושה שינוי קטן ב-X, אני מקבל שינוי קטן בערכי F, נכון? אז F של X0 פלוס השינוי הקטן, שעכשיו קראתי לו דלטה X, פחות F של X0, אז זה השינוי הקטן בערכי F, שנבע מהשינוי הקטן בערכי X. לזה אני הולך לקרוא דלטה Y. אוקיי? כי Y זה F של X, אז זה שינוי ב-Y. בסדר? ברור? אוקיי. ואחרון חביב, אני אחרי זה לוקח ומפעיל את G על הסיפור הזה. אז G של Y0, Y0 זה F של X0, זה הנקודה שבה אני גוזר את G, אז G של Y0 ועוד שינוי קטן ב-Y, שנבע משינוי קטן ב-X, אז Y0 פלוס דלטה Y, פחות G של Y0, זה השינוי בערכי G, שנבע מהשינוי בערכי Y, שנבע מהשינוי בערכי X, דרך F, אוקיי? אז לזה אני הולך לקרוא דלטה Z. כי Y לוקחת Y, G מקבלת כקלת Y, ואני אגיד שהיא מוציאה Z-ים. בסדר? אז זה הכל סימונים. האם בסדר? כולם? אוקיי, כי אם מתבלבלים בסימונים האלה, יהיה קשה לעקוב אחרי מה שכתוב. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיד טיפה למה זה שווה. אני פשוט הולך להציב. במקום Y0 אני אכתוב F של X0, ובמקום דלטה Y אני אכתוב מה זה דלטה Y. אז בואו נעשה את זה. זה G של F של X0, זה Y0, ועוד כל הדבר הזה. F של X0 פלוס דלטה X פחות F של X0. וכל זה פחות G של Y0, G של F של X0. מסכימים שזה אותו דבר. אבל זה וזה מצטמצמים, אז מה שקיבלתי זה G של F של X0 פלוס דלטה X, פחות G של F של X0. מסכימים?
אז בעצם דלתא Z זה השינוי בהרכבה, כשאני מזיז טיפה, כשאני עושה שינוי קטן ב-X. X0 פלוס דלתא X, ופה X0, ואני בודק את G של F של זה, פחות G של F של זה. מסכימים? האם ברור? אוקיי? קצת מבלבל הסימונים, אבל מאוד מדויק. אוקיי. עכשיו, מה אני רוצה לחשב? מה אני רוצה להראות? בדיוק כמו בהגדרה פה, אני רוצה להראות שזה חלקי דלתא X שואף למה שצריך לפי המשפט, כשדלתא X שואף לאפס. האם אתם מסכימים? אני אכתוב את זה. רוצים להראות, וזה מה שנראה, שדלתא Z, שזה זה, חלקי דלתא X, שזה בדיוק G של F של X0 פלוס בלפ, פחות G של F של X0, חלקי בלפ, שואף כאשר ה-H או הדלתא X או הבלפ, תקראו לו איך שאתם רוצים, שואף לאפס, זה בדיוק הגדרה של הנגזרת של ההרכבה. למה אני רוצה להראות שזה שואף? נכון, למה שכתוב במשפט. ל-G טאג ב-F של X0, כפול F טאג ב-X0. זה מה שאני רוצה להראות. האם ברור לאן מועדות פניי? בסדר? כולם? אוקיי. אז איך אני אראה את זה? איך אני אראה את זה? אני אקח את שני הביטויים האלה, עבור דלתא Y ועבור דלתא Z, ואשתמש עבורם בהגדרה השקולה הזאת. אוקיי? במקום דלתא Y, שזה בדיוק זה, אני אכתוב A כפול דלתא X, כי ה-H זה דלתא X, ועוד אלפא של דלתא X כפול דלתא X, אוקיי? כאשר אלפא של דלתא X שואפת לאפס, זה מה שאני אכתוב. ובמקום דלתא Z, שזה בדיוק הדבר הזה רק מופעל על הג'ים, אני אעשה אותו דבר. בסדר? אז אני הולך לעשות את זה, אז תזכרו. ההפרש, פונקציה בנקודה פלוס קצת, פחות הפונקציה בנקודה, זה הנגזרת בנקודה, כפול השינוי הקטן, ועוד אלפא של השינוי הקטן, כפול השינוי הקטן, כאשר אלפא שואפת לאפס. אני הולך לכתוב את שני הדברים האלה, עבור שני אלה. אני צריך לעבור לוח, אז יכול להיות שתצטרכו בעיניים לפזול פעם לפה ופעם לפה, ולראות שזה אותו דבר. אז הנה. אז F של X, נכתוב ככה. F של X גזירה ב-X0, לכן, לפי התנאי השקול, דלתא Y, שזה F של X0 פלוס קצת פחות F של X0, שווה ל-A, ה-A זה F טאג ב-X0, כפול השינוי הקטן, דלתא X, שהחליף את H, ועוד איזושהי פונקציה שאני אקרא לה בטא ולא אלפא, כי אלפא אני הולך להשתמש עבור G, כפול דלתא X. כאשר בטא של דלתא X שואפת לאפס, שדלתא X שואף לאפס. האם אתם מסכימים? כולם? פשוט כתבתי את התנאי השקול שמופיע שם בשורה השנייה, הפעלתי אותו עבור הפונקציה F. ונזכרתי מה סימנתי כדלתא Y. בסדר? כולם רואים את זה? אוקיי. עכשיו אני עושה אותו דבר עבור G. אז G של Y גזירה ב-Y0 לבריאות. לכן, אני עושה את אותו דבר. השינוי ב-G, שקראתי לו דלתא Z, שווה ל-A הזה. ה-A זה עכשיו הנגזרת של G בנקודה. G טאג ב-Y0. כפול השינוי הקטן ב-Y, דלתא Y, ועוד, עכשיו קראתי לזה אלפא, אלפא של דלתא Y, כפול דלתא Y, כאשר אלפא של דלתא Y שואף לאפס, כשדלתא Y
שואף לאפס. שוב, שתלתי את הדאטה, הפעם הפונקציה היא G ולא F, הארגומנט הוא Y ולא X, ה-H קוראים לו דלטה Y פה, הנגזרת זה זאת, וההפרש בערכי הפונקציה קראתי לו דלטה Z. בסדר? עוקבים מהסימונים לאמירה ה... בסדר? אוקיי. אז זה שני הדברים שאני מסיק. לכן, מה זה דלטה Z? דלטה Z שווה. אני לוקח את כל הסיפור הזה, ובמקום הדלטה Y הזה, פה אני מציב את כל זה. אז שימו לב, G tag ב-Y0. מי זה Y0? F של X0. כפול. דלטה Y, אבל דלטה Y זה כל זה, אז אני מציב את כל זה. F tag ב-X0, כפול דלטה X, ועוד בטא של דלטה X, כפול דלטה X, ועוד יש לי עכשיו את הגורם הזה, ועוד אלפא של דלטה Y, כפול דלטה Y. מסכימים? אוקיי. ועכשיו תזכרו מה אני רוצה. אני רוצה את דלטה Z חלקי דלטה X, להשאיף את דלטה X לאפס. אז מה זה דלטה Z חלקי דלטה X? אני לוקח את כל זה ומחלק בדלטה X. אז פה יש לי מה? יש לי, הגורם הראשון זה הגורם הזה, זה כפול זה. כשאני מחלק בדלטה X, מה נשאר? G tag ב-F של X0. כפול F tag ב-X0. וזה הולך לשרוד גם בגבול, ולכן אתם כבר רואים, מתחילים להריח את המשל מתקרב. אז זה הגורם הראשון חלקי דלטה X. ועוד, הגורם השני זה G tag ב-F של X0. נכון? זה מספר. G tag ב-F של X0 זה מספר. זה הנגזרת של G בנקודה הזאת. F tag ב-X0 זה מספר. נכון? הוא לא תלוי בדלטה X, הוא לא, אין פה משתנה. אוקיי, אז זה G tag ב-F של X0 כפול בטא של דלטה X. ודלטה X, חילקתי בדלטה X, אז נעלם. בסדר? ועוד, אלפא של דלטה Y כפול דלטה Y חלקי דלטה X. האם מסכימים? בסדר? ובואו נזכר מה אני רוצה לעשות. אני חוזר לפה, רוצים להראות שדלטה Z חלקי דלטה X שואף לזה כשדלטה X שואף לאפס. אז קיבלתי את דלטה Z חלקי דלטה X, נותר לי להשאיף את דלטה X לאפס. מה קורה כשדלטה X שואף לאפס? הנה הביטוי לדלטה Z חלקי דלטה X. מה קורה כשדלטה X שואף לאפס? לביטוי הזה. אז זה כמה הוא מספר, הוא נשאר. G tag ב-F של X0, זה לא סתם מספר, זה המספר שרצינו. האם מסכימים? אוקיי. מה קורה כשדלטה X שואף לאפס לבטא של דלטה X? שואף לאפס. זה התכונה של בטא של דלטה X. מסכימים? אז כל הגורם הזה שואף לאפס, אולי נכתוב את זה כאן, זה שואף לאפס כשדלטה X שואף לאפס. אז אני לא צריך לכתוב אותו. מסכימים? וזה כפול מספר. אוקיי. מה? אני אומר את זה. אני לא תמיד רושם הכל, אבל כשאתה רושם ואין לך אפשרות להגיד, כן, אתה לא מרגיש מבחן עם הקלטה, נכון? עם איזה הקלטה מצורפת. אז אתה צריך לכתוב הכל. אוקיי. עכשיו, מה פה? כשדלטה X שואף לאפס, אני צריך לחזור שוב, אני מצטער שאני קצת מקפץ בין הלוחות. כשדלטה X שואף לאפס, אוקיי? כשדלטה X שואף לאפס, למה שואף F של X0 פלוס דלטה X? ל-F של X0, למה? נכון, מישהו אמר פה רציפות. F גזירה בנקודה X0, זה נתון של המשפט, אני לא אחזור עוד לוח,
ולכן היא רציפה בנקודה x0. מסכימים? זה הוכחנו. אז כשדלתה x שואף ל-0, x0 ועוד דלתה x שואף ל-x0, ולכן f של x0 ועוד דלתה x שואף ל-f של x0. ולכן ההפרש הזה שואף ל-0. אוקיי? אז הערה, שבה תכף נשתמש, f גזירה ולכן רציפה ב-x0, לכן דלתה x שואף ל-0 גורר דלתה y שואף ל-0. אוקיי? כשדלתה x שואף ל-0, דלתה y שואף ל-0. בסדר? מסכימים? אוקיי. עכשיו, מה זה דלתה y חלקי דלתה x? דלתה y חלקי דלתה x זה בדיוק זה. אז כשדלתה x שואף ל-0, אז נכתוב בנוסף, דלתה y חלקי דלתה x, זה נכון שזה מהצורה 0 חלקי 0, אבל כשדלתה x שואף ל-0, זה שואף בדיוק ל-f tag ב-x0. לפי ההגדרה, דלתה y זה זה, חלקי דלתה x, תקראו, תחליפו את הדלתה x ב-h, כש-h שואף ל-0, זה בדיוק הגבול הזה, זה שואף ל-f tag של x0, שנתון שהוא קיים, זה הנתון של התרגיל, של המשפט. בסדר? אז חזרה, עכשיו בעזרת ההערה הזאת, דלתה x שואף ל-0, אומר שדלתה y שואף ל-0, ודלתה y חלקי דלתה x שואף לקבוע, נכון? אני חוזר לפה, כשדלתה x שואף ל-0, זה דלתה y שואף ל-0, ולכן אלפא של דלתה y שואף ל-0, נכון? אז זה שואף ל-0, כשדלתה x שואף ל-0, וזה שואף לקבוע, f tag של x0. ולכן גם הגורם הזה מתאפס בגבול, ואני מקבל בסך הכל את מה שרציתי. בסדר? אז זו הוכחה שמצריכה קצת טיפה יותר בשלות לחיות פה מבעד לדברים האבסטרקטיים ולתהליכי גבול, אבל אני חושב שאם תקראו את זה עוד פעם אחת, אני רואה על העיניים שהרבה עקבו, זה משמח אותי. יש קצת כאלה שאני רואה קצת תהייה בעיניהם. מה קרה פה עכשיו? עוד בוקר, עוד אין 9 על השעון אפילו. מי שצריך קורא את זה שוב. זה לא, לא עשיתי פה שום דבר. לא שלפתי כלום חוץ מההגדרות. אוקיי? היה משפט אחד קטן שהשתמשתי שגזירות גורר רציפות. בסדר? שאלות. אוקיי, אז אני שם פה את ההלמוש. הוכחנו את כלל השרשרת. ונמשיך, נמשיך. אז עכשיו שאנחנו יודעים את כלל השרשרת, אני רוצה להוכיח עוד, עוד כלל גזירה אחד, שנעזר עבורו בכלל השרשרת גם. וזה נגזרת של פונקציה הפוכה. נגזרת של פונקציה הפוכה. אז שוב, אנחנו קודם ננסח, אחרי זה נעשה קצת דוגמאות, ובסוף, אחרי שנתרגל לזה, גם נוכיח. אז הנה המשפט. נגזרת של פונקציה הפוכה. אז שוב, הסוגיה פה תהיה שזה קצת מבלבל. צריך להתגבר על הבלבול. בפרט, המשפט הזה הוא אחד מאותם משפטים שהמסקנה תיכנס באיזשהו ריבוע בגודל כזה, ולפניה תהיה המילה אזי, ולפני זה צריך איזה 4 שורות של סטאפ. אוקיי? אז לא להיבהל. האמירה הולכת להיות שהנגזרת של הפונקציה הפוכה זה 1 חלקי הנגזרת של הפונקציה המקורית. זה הכל. אוקיי? רק צריך להגיד מה הכוונה. אז הנה. תהי f של x
ושוב אני אקרא לזה y. y שווה f של x. אוקיי. פונקציה הפיכה. אני רוצה לדבר על f מינוס 1, אז מוטב שהיא תהיה קיימת. אז אני מניח שהיא הפיכה. אני תכף אגיד גם שהיא גזירה, כי אני רוצה לדבר על הנגזרת שלה, אבל פה בשביל שהעסק יעבוד, אני צריך גם לדרוש משהו שלא נובע אוטומטית מגזירות, וזה שהיא רציפה בסביבה של x0. אוקיי? אני תכף אגיד שהיא גזירה ב-x0, ומזה שהיא גזירה ב-x0, נובע שהיא רציפה ב-x0. נכון? זה גזירות גורר רציפות. אבל לא נובע מזה שהיא רציפה בסביבה של x0. אוקיי? ואפשר לתת דוגמה נגדית, ואנחנו נדבר על הדברים האלה טיפה בהמשך. אוקיי? אז אני דורש את זה. אני דורש לא סתם שהיא תהיה גזירה ורציפה בנקודה, אני צריך פה רציפות בסביבה של הנקודה, אז זה תנאי. בסדר? מה? יכולתי להגדיר גזירה בסביבה, ואז היה גורר את זה. אבל בדרך כלל שמנסחים משפטים במתמטיקה, מנסים להגיד את המינימום שאתה צריך בשביל להגיד את התוצאה. אוקיי? ולא לזרוק כזה תנאים חופשי שיעשו אולי את החיים יותר קלים, אבל אז שתרצה להשתמש בזה, יכול להיות שיהיו פונקציות שלא יקיימו את התנאים. אם הקשית על התנאים, אז הקשית, נתת כרטיס כניסה יותר יקר בשביל שהמשפט יתקיים. אז מנסים להגיד את המינימום שהכרחי בשביל ש... אפשר, שהמשפט יהיה נכון, אבל שיהיה נכון לכמה שיותר פונקציות. בסדר? זו שאלה כללית, מצוינת. בכל משפט, אתה מנסה לתת את הדרישות המינימליות כדי שהמשפט יעבוד. אוקיי? הרבה פעמים, ולפעמים אנחנו נעשה את זה גם, אפילו בקורס הזה, אנחנו ניתן דרישה טיפה יותר חזקה, למרות שאנחנו, או לפחות אני, בלב עדה שאפשר אפילו להחליש והמשפט עדיין יהיה נכון, אבל זה הופך הוכחה מהוכחה של שבעה עמודים להוכחה של שלוש שורות. אז לפעמים זה משתלם, אוקיי? אז פה אני דורש כן בדיוק מה שאני צריך. אז f של x, הפיכה ורציפה בסביבה של x0, וגזירה בנקודה x0. אז נשים פה פסיק, גזירה בנקודה x0, ועוד דרישה ש-f טאג ב-x0 אסור לה להתאפס, אני הולך לחלק בה. אוקיי, אז היא לא יכולה להיות 0. אוקיי, אזי גם, אז קודם כל אמרתי שהיא הפיכה, אז יש לה f מינוס 1, אוקיי, בסביבה, הפוכה ורציפה בסביבה, אזי גם f מינוס 1, f מינוס 1 היא פונקציה של מה? של y. אז נקרא לזה x שווה f מינוס 1 של y, זה הפונקציה הפוכה, נכון? לוקחת y'ים ל-x'ים. f לוקחת x'ים ל-y'ים, f מינוס 1 לוקחת y'ים ל-x'ים. בסדר? אז f מינוס 1 y גזירה בנקודה, באיזה נקודה היא תהיה גזירה? ב-y0, שזה f של x0, נכון? בסדר? f גזירה ב-x0, f מינוס 1 תהיה גזירה ב-f של x0, שזה y0. והנה הנוסחה, f מינוס 1 טאג ב-y0 שווה 1 חלקי f טאג ב-x0. שוב, הזווית הגרוטסקית לטאגים כדי לא לבלבל אותם עם אחדים ועם מינוס אחדים. שתכף יהיו עוד הרבה כאלה בהוכחה. בסדר? האם ברור מה אומר המשפט? אוקיי? אז זה לא סתם שתי נקודות y0 ו-x0, אלא y0 זה f של x0. בסדר? האם ברור? אוקיי? בואו נעשה קודם כל קצת דוגמאות וכמה הערות, ואז גם נוכיח. אוקיי, אז הנה דוגמה ראשונה, קצת דוגמאות.
תזכרו, הטאג להיות טיפה נטוי, שלא, זה לא טאג. דוגמה, בואו נסתכל על הפונקציה f של x שווה lan של x. אוקיי? ה-f הזה יצא מצחיק. לא עשיתי את זה, אבל נתתי לכם לעשות את זה כתרגיל. עשיתם את זה? זוכרים מה התשובה? אמרנו מה התשובה. מה הנגזרת של lan? 1 חלקי x, נכון. אז f tag x זה 1 חלקי x. כל מי שעכשיו מתחבא מתחת לכיסא כי הוא לא עשה את זה, בבקשה לעשות את זה. אוקיי? חשוב. בסדר, צי אבל מתחת לכיסא. אתה לא צריך להישאר שם. לאיזה x אם זה נכון? x חיובי, אחרת אין על מה לדבר. לאן לא מוגדרת בכלל. בסדר? אז f tag x זה 1 חלקי x. האם אתם מסכימים שהפונקציה lan רציפה בכל תחום ההגדרה שלה? נכון? אפילו גזירה בכל תחום ההגדרה שלה. והפיכה בכל תחום ההגדרה שלה. ואיך קוראים לפונקציה הפוכה? אז נכון, זה e ב-x, אבל בסימוני המשפט הזה, זה לא תהיה e ב-x, זו תהיה f מינוס 1 של y, שזה e בגובה y. אוקיי? אני חושב על f כלוקחת x'ים ל-y'ים, והפונקציה ההפוכה, f מינוס 1, מחזירה y'ים ל-x'ים. אז היא תהיה פונקציה של y. אוקיי? זאת הפונקציה ההפוכה. בסדר? אוקיי. אז אני רוצה לראות מה הנגזרת של e בגובה y. אוקיי? ואנחנו יודעים את התשובה. נכון? מה התשובה? e בגובה y. איכשהו זה צריך לקרות. אז לפי המשפט, אז תנאי המשפט מתקיימים. אגב, f tag x היא לא מתאפסת גם באף נקודה. נכון? זה גם תנאי שצריך לבדוק שם. אוקיי. אז בעיקרון אני צריך עכשיו לקחת את f מינוס 1, f מינוס 1, tag, ולחשב את זה באיזשהו y 0. נכון? אבל מכיוון שזה נכון לכל y, אז אני לא אכתוב y 0, אני פשוט אכתוב y. בסדר? כי זה עובד לכל y 0. אוקיי. כלומר, מה זה? זה e ב-y, tag. זה מה שאני רוצה. לגזור את e ב-y. מסכימים? לפי הכלל של נגזרת של פונקציה הפוכה, זה 1 חלקי f tag. נכון? מה זה f tag? אולי נכתוב. 1 חלקי lan x tag, שזה 1 חלקי 1 חלקי x, שזה x. נכון? רגע, משהו פה מוזר. e ב-y tag זה x. איך יכול להיות נגזרת ב-y לצאת x? זה משהו לא מסתדר פה, נכון? נכון, זה בדיוק הנקודה. זה קראנו לו y, ו-y היה f של x, אני אוסיף את זה. כן? כל הפואנטה פה זה שאני עובר מה-y'ים ל-x'ים, נכון? y זה f של x, x זה f מינוס 1 של y, נכון? אז x זה פשוט דרך לכתוב e ב-y. והנה, e ב-y tag זה e ב-y. בסדר? אוקיי? בואו נעשה עוד דוגמה. עוד דוגמה. בדרך אנחנו חולפים על פני המשפט. y זה f של x, x זה f מינוס 1 של y. אוקיי? זה המשחק בין הפונקציה והפונקציה ההפוכה. בואו נעשה עוד דוגמה. נמחק איפה? אפשר למחוק... אז עכשיו בואו ניקח את הפונקציה f להיות הפונקציה סינוס. ואיך קוראים לפונקציה ההפוכה של סינוס? ארקסינוס. בואו נראה מה הנגזרת של ארקסינוס. אז הנה דוגמה הבאה. אז f של x תהיה סינוס x. פה אין לי בעיית תחום הגדרה בכלל, נכון? היא מוגדרת על כל הישר, אבל אני רוצה להפוך אותה. ו-f מינוס 1, איפה היא מוגדרת? נכון, ממינוס פאי חצי לפאי חצי. מינוס פאי חצי עד פאי
חצי, ואני לא לוקח את הקצוות, כי אני לא רוצה לדבר עכשיו על נגזרות חד צדדיות וכל מיני דברים כאלה. בסדר? אז זה לא תחום ההגדרה של הפונקציה, זה תחום ההגדרה שאני מגביל אותו כדי שהיא תהיה הפיכה. אוקיי? לא תחום ההגדרה הטבעי מה שקראנו. אוקיי, קודם כל, מהי F-tag במקרה הזה? זה חישבנו לפי ההגדרה לגמרי, אוקיי? האם F-tag מתאפסת? נכון, התשובה היא כן, קוסינוס יכול להתאפס, אבל לא בתחום הזה. נכון, בתחום הזה זה בדיוק הגבעה של קוסינוס, לא מתאפסת. מסכימים? אז הכל קשר, אז אולי נעיר פה. לא שווה אפס בתחום. אוקיי. ואנחנו יודעים מה זה F מינוס אחת של Y, זה ארק סינוס של Y. שמה התחום שלו אגב? איפה חיים הוויים? נכון, בין מינוס אחת לאחת. זה התמונה של סינוס הופכת לתחום של ארק סינוס. בסדר? כולם איתי? זוכרים את הדברים האלה? חשוב. בסיסי ביותר, אלמנטרי. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לגזור. אותו דבר. אז אני רוצה להגיד מה זה ארק סינוס של Y? טאג. לגזור את ארק סינוס. נגזרת של פונקציה הפוכה. בדקנו את כל התנאים. הכל עכשיו בסדר. אז זה מה? זה 1 חלקי סינוס X. טאג. נכון? זה מה שאומר את הנוסחה. אוקיי? זה שווה למה? לאחד חלקי קוסינוס X, כי זאת הנגזרת של סינוס, וזה לא מתאפס, סיכמנו כבר. אוקיי? ומה נשאר לי לעשות כדי שכל האמירה הזאת תהיה מוצקה, תראה גם סבירה? לזכור ש-X זה לא סתם X, אלא X זה F מינוס אחת של Y. נכון? אז איך אני חוזר מפה ל-Y? אני כותב במקום ה-X, ארק סינוס Y. אוקיי? ולכן התשובה, הנגזרת של ארק סינוס, היא 1 חלקי קוסינוס של ארק סינוס. אוקיי? שאתם יכולים לכתוב את זה, אם תפתחו דפי נוסחאות של נגזרות, אתם לא תמצאו את זה שם. אוקיי? למה לא? כי יש דרך הרבה יותר אלגנטית לכתוב קוסינוס של ארק סינוס. אוקיי? אז אפשר לכתוב פה קוסינוס של ארק סינוס Y, וזה יהיה נכון, 1 חלקי. אבל יש דרך יותר יפה, יותר אלגנטית, ולכן משתמשים בה. והיא, במקום ראש בקיר לחזור ישר ל-Y, מה שבטוח, אילו היה לי סינוס, אז ארק סינוס של סינוס היה פשוט Y. נכון? אז איך אני מתרגם קוסינוסים לסינוסים? יפה מאוד, יפה מאוד. קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע זה 1, נכון? אז קוסינוס בריבוע זה 1 פחות סינוס בריבוע. אז קוסינוס זה שורש של 1 פחות סינוס בריבוע. מסכימים? אז את זה אני יכול לכתוב 1 חלקי שורש של 1 פחות סינוס X בריבוע. ונרחיק את זה שלא יבלבל. אפילו נעביר פה קו. הקוסינוס הוא חיובי בתחום הזה. אוקיי. רק בתחום, אני מדבר רק בתחום הזה, ארק סינוס מוגדרת רק בתחום הזה. נכון. כשעושים כל מעבר בכל תרגיל, חייב להיות שאתה לא מחלק באפס, לא מכניס דברים שליליים מתחת לסימן שורש. גם זה פוטנציאלית יכול לקרוא פה. נכון? אחד פחות משהו יכול להיות שלילי, אבל בתחום הזה, אוקיי? סינוס בין אפס לאחד, אחד פחות סינוס בריבוע, נשאר חיובי. בסדר? אז תמיד כן, צריך לוודא שהכל קשר. אוקיי. וזה שווה... עכשיו, במקום סינוס X, אני יכול לכתוב סינוס של ארק סינוס Y. אבל מה זה סינוס של ארק סינוס? Y. אז את זה אני יכול לכתוב 1 חלקי שורש של 1 פחות Y בריבוע. וזה מה שתמצאו בדפי נוסחאות.
הנגזרת של הארקסינוס זה 1 חלקי שורש של 1 פחות y בריבוע. מפה לפה? סינוס x, תזכרו מי זה x בתרגיל הזה. f של x זה y, f של x קראנו לו y, ו-x זה f מינוס 1 של y. לכל אורך הדיון בנגזרת של פונקציה הפוכה, ה-x'ים וה-y'ים הם משחקים תפקיד של תחום של זאת, טווח של זאת. בסדר? אז במקום x כתבתי ארק סינוס y. ואז סינוס של ארק סינוס y זה y, זה פונקציות הפוכות. בסדר? אוקיי, אני אתן לכם עוד דוגמה שתנסו לעשות לבד, מאוד דומה, מאוד דומה, הראו כי הנגזרת של ארק טנגנס, אני כבר אכתוב לכם את זה כארק טנגנס y, היא, מה? מי יודע? לא בדיוק, לא בדיוק, 1 חלקי 1 ועוד y בריבוע, בלי שורש ועם פלוס, אוקיי? תראו את זה. אתם יודעים את הפונקציה טנגנס x לגזור, זה היה משפט בעברית אילגת, אתם יודעים לגזור את הפונקציה טנגנס x, זאת הפונקציה ההפוכה שלה, תצטמצמו לטווחים הנכונים, תבדקו את התנאים, תפעילו את המשפט, תראו את זה. בסדר? ושוב, צריך לחזור מהביטוי שתקבלו, הביטוי הטריגונומטרי באופיו שתקבלו, איכשהו עוברים לביטוי אלגברי כזה בעזרת נוסחאות טריגונומטריות. בסדר? אוקיי. עוד דוגמה אחת, אז אנחנו יודעים לגזור ארק סינוס ויודעים לגזור ארק טנגנס. בואו נעשה עוד דוגמה אחת. נגיד שאני רוצה לגזור חזקה. נגיד שאני רוצה לגזור את f של x שווה x בחזקת אלפא. זו לא תהיה דוגמה לשימוש בנגזרת של פונקציה הפוכה, אלא דוגמה לשימוש בכלל השרשרת דווקא, אבל אני צריך דברים שעשינו כהכנה, אז זה מקום טוב לעשות אותה. אני מניח, אלפא יכול להיות כל מספר ממשי, כן? חזקות ממשיות אנחנו כבר יודעים, ואני מניח שה-X חיובי, אז זה מבטיח שלכל אלפא הסיפור הזה מוגדר, אוקיי? ואני רוצה לגזור את זה. עכשיו, מה תהיה התשובה? מה הנגזרת של x בריבוע? קיוויתי שתגידו שני x, אבל נכון. אלפא x באלפא מינוס 1, זאת התשובה באופן כללי. אוקיי? הנגזרת של x בריבוע זה שני x. אוקיי? בואו נעשה קצת דוגמאות לדוגמה. כן? x בריבוע, תג, זה שני x. כלומר, השתיים ירד כמקדם, והחזקה ירדה באחד. אוקיי? אז אולי לא כתבתי. נראה כי f tag x זה alpha x באלפא פחות 1. זה מה שאני רוצה להראות. בסדר? אז מה זה x בשלישית tag? 3x בריבוע. נכון? זה ידעתם מתיכון, אבל זאת הסיבה. אוקיי? אגב, alpha ממשי. מה זה x בחזקת מינוס 2 tag? נכון? מינוס 2, x בחזקת, אני צריך להוריד 1, מינוס 3. ומה זה x במינוס 1? תג? נכון, מינוס x במינוס 2, אוקיי? מי שלכתוב את הדברים האלה לא כל כך מדבר אליו, מה כתוב פה? פה כתוב, שהנגזרת של 1 חלקי x, כמובן בתחום ההגדרה, ל-x אסור פה להתאפס, הוא חיובי במלא אנחנו, אוקיי? הנגזרת של 1 חלקי x זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. זה מה שכתוב פה, אוקיי? מסכימים? ואפשר להראות שזה נכון גם ל-x'ים שליליים, אוקיי? אבל מהניסוח הזה נובע רק עבור x'ים חיוביים. בסדר, האם ברור? אוקיי? אז זה המשמעות של הדבר הזה. בואו נראה את זה באמת. אז זה היה רק קצת יישומים. אז איך אני מראה את זה?
אז האם אתם מסכימים, שוב, עוד דוגמה לפעלול, פעלול, פעלול, אבל סטנדרטי, שעושים אותו הרבה. אוקיי? אז את X באלפא, אני הולך לכתוב כ-E בחזקת לן של X באלפא. זה נראה הברקה מטורפת, אוקיי? אבל פשוט עושים את זה המון, אנחנו נעשה את זה מעכשיו, עוד 750 פעם עד סוף הסמסטר, וזה כולה עוד 3 שבועות. אוקיי? אז האם אתם מסכימים שזה נכון? לעשות E בחזקת לן של משהו זה כמו לא לעשות כלום, זה פונקציות הפוכות. מסכימים? אוקיי. את זה אני יכול לכתוב כ-E בחזקת אלפא לן X. נכון? זה כללי לוגריתמים. מסכימים? אוקיי. אז מה זה X באלפא? טאג. זה E בחזקת אלפא לן X. טאג. ועכשיו אני אשתמש בכלל השרשרת. זה פונקציות שאני יודע לגזור. מה הנגזרת של E בחזקת משהו? זה E בחזקת המשהו, אלפא לן X, כפול הנגזרת הפנימית, כלל השרשרת. מה הנגזרת הפנימית של אלפא לן X? אז אלפא הוא קבוע, כפול הנגזרת של לן X. מה הנגזרת של לן X? 1 חלקי X. אוקיי? זהו, זאת הנגזרת של X באלפא. זה לא כל כך נראה כמו זה עדיין, זה כי חסרה עוד שורה. מה זה E בחזקת אלפא לן X? זה E בחזקת לן של X באלפא. אני קורא אחורה את זה. כלומר, זה X באלפא. כלומר, פה כתוב X באלפא. מסכימים? אבל X באלפא לחלק ל-X, זה בדיוק X באלפא פחות 1. בסדר? כולם? אוקיי. אז אספנו לנו כמה... כמה... מה פתאום הלמוש בסוף דוגמה? חס וחלילה. אספנו לנו בדרך עוד כמה נגזרות שימושיות. אגב, האמת שדי כתבנו בנקודה הזאת, אני חושב שדי אמרנו את כל הנגזרות הכי שימושיות, ואתם יכולים להכין לכם איזה דף כזה של הנגזרות הכי שימושיות, ולהתרגל אליהם, כי הם באמת צריכות לשבת בראש. אתם לא רוצים כל פעם שאתם צריכים לגזור ארקטנגנס, לשחזר את התהליך של לגזור פונקציה הפוכה. אתם רוצים לזכור שהנגזרת של ארקטנגנס זה 1 חלקי 1 ועוד X בריבוע. בסדר? זה באמת דברים שכדאי שיכנסו, אני לא אגיד אפילו למוח, אלא יש במוח, יש את הזיכרון לטווח קצר, יש את הזיכרון לטווח ארוך, ויש אחד לטווח עוד יותר ארוך, רק הוא גר בתוך היד. אוקיי? הנגזרת של ארקטנגנס אצלי יושבת ביד, היא אפילו לא בראש. אוקיי? אז סבבה. אז בואו נעשה הפסקה, אחרי ההפסקה נחזור לנגזרת של פונקציה הפוכה, נוכיח את זה ונעיר כמה הערות.